בתאריך 20 לדצמבר 2016 התקבל דיווח על מציאת גופת אישה בכביש 90 בסמוך לצומת מגדל. צוות פיקוד ימ"ר צפון ופיקוד משטרת ישראל של מחוז צפון הגיע לזירה. בניתוח מהיר של הזירה הבנו מהר מאוד שמדובר ככל הנראה בבן הזוג של המנוחה. החשוד נעצר, במהלך כל 30 ימי המעצר שמר על זכות השתיקה. מדברים פה על חקירה רגישה מאוד, משפחה תומכת שנתנה לנו את כל המעטפת ואת כל העזרה. לצד זה אירוע מזוויע עם גופה במצב מאוד קשה. נסיבות האירוע נחקרו בצורה מאוד מהירה, בצורה נחושה, ובפרק הזמן הקצר הזה צוות החקירה של מחלק הרצח הצליח להוביל את התיק הזה לראיות שהובילו לכתב אישום שהוגש היום בבית המשפט המחוזי בנצרת.